מסחרי המתמחה בצילום אוכל ומוצרים. אז מה המיוחד בצילום של אוכל? וואו. כן, כן, ממש. צילום אוכל, קודם כל צריך להעביר תחושה, צריך להעביר חוויה. צילום מזון צריך לגרום למי שרואה את הצילום להרגיש שהוא רוצה להיות שם, שהוא רוצה לטעום את זה. הוא רוצה לתפוס את הפלפל המצולם ולאכול אותו. הוא צריך להתגרות. לא סתם, המילה גירוי גם קשורה גם כאילו לסקס או לאירוטיקה, זה עובד על אותם חושים. כי גם אוכל הוא צורך בסיסי, אבל הוא יכול להיות גם צורך שהוא מעבר לבסיסי, צורך אסתטי, ונכנס תוך התרבות. אז שאני אבין, מי נמצא על סט של צילום אוכל חוץ מהצלם? על המון אנשים. סט של צילום מזון זה דבר מאוד מאוד מורכב. יש בדרך כלל קודם כל סטייליסטית, שף, הרבה מאוד פעמים, אם זה צילום נאמר למשרד פרסום, יש תקציבאים שמגיעים לצילום, כמובן ארט דירקטורים, לפעמים נמצאים על סט, שמי, לא מזמן צילמתי בורקס אחד קטן, אני נשבע לך, אחד כזה קטן, והיו על הסט 7 אנשים ואני לא מגזים. סביב הבורקס. סביב הבורקס, כן. 7 אנשים. בורקס, לא תגידי בורקס על צלם, בורקס, כלום. כלום, אבל היה צריך הרבה אנשים. היה צריך את הזווית, וזה כדי שיראה. וגם אין לך מושג כמה בורקסים עשו שם. היו כפילים לבורקס. היו המוני כפילים עד שהגיעו לאותו בורקס. מושלם, כן. אפרופו פעם הראו לי שאומרים בורקה, כי בורקס זה בלשון רבים. זה ברבים? למה בורקס זה באנגלית? לא יודעת. אז תגיד, מה זה סטייליסטית של אוכל, ומה זה... ארט דירקטור זה כבר מושג של פרסום. אוקיי, סטייליסטית של מזון, המון פעמים יש לה 2 תפקידים, היא קצת דואלית. זאת אומרת, היא גם מביאה את הכלים למזון, כלומר יוצרת את האווירה מסביב למזון, וגם הרבה מאוד פעמים עוזרת לשף להניח את האוכל בתוך הצלחת, כלומר, העמדה המאוד מגרה, העמדה המאוד אסתטית. הרבה מאוד פעמים זה עבודת צוות של שף, סטייליסטית וצלם. אז אתה יודע, בוא נסתכל לתמונות ותגיד לי, הנה, מה למשל היה כאן? אוקיי, זה צילום שצולם לספר בישול, וכאן הרעיון היה להעביר תחושה של אלגנטיות על ידי המשטח מרוסטה כאן, ובעצם משחק הצבעים בין החומרים השונים שמרכיבים את המנה. כאשר יש פה מאחורי פירה, קצת קשה לראות, זה פירה עם שרימפס ועם בצל ירוק, טעים בטירוף, אני ממליץ, ודג שאני לא זוכר איזה דג זה היה, ורוטב ירוק. נראה לפי הצורה שלו פילה דניס, אבל לא. יכול להיות, אני באמת לא זוכר. וכאן, מה? אוקיי, כאן הרעיון היה להעביר אווירה כפרית. זה גם כן מתוך ספר בישול. יש כאן צלעות, מה זה צלעות כבש? כן, זה צלעות כבש, צלעות כבש, כן, צלעות כבש. ובמקרה הזה, באמת תוך הברקה של רגע בנינו את הסט מסביב, כי... והאוכל הוא מבושל לגמרי לעניין הצילום? לא תמיד. זאת אומרת, הוא בכלל לא טעים כמו שהוא נראה, כדי שהוא ייראה יפה. בהחלט לא. למשל, אין שום טעם לטבל אוכל לצילומים, משום ש... לא תואמים את זה. לא תואמים את זה, בדיוק. הרבה מאוד פעמים, אוכל צלוי, אוכל מטוגן וכו', אתה רק עושה אותו מבחוץ. כדי שיראה יפה. כדי שיראה יפה, הרי אתה לא באמת צריך שהוא יהיה עשוי מבפנים. לא, וגם הוא רך מדי, הוא לא נוקשה מספיק, הוא לא עומד מספיק, הוא לא יציב מספיק. הנה, וכאן מה אנחנו רואים? אוקיי, זה הצילום לכתבה על אוכל איטלקי, וכמובן המרכיבים האופייניים לאוכל האיטלקי, פלוס התחושה שאני מעביר פה בצבעוניות לדגל האיטלקי. זה באמת נכון, בא לאכול. לאכול, בדיוק כך, למרות שזה אוכל לא מוכן. זה אוכל לא מוכן. כאלה נוצצות וכאלה. מה, אתם משתמשים באמת בדברים מבריקים וכל מיני כאלה כדי לעשות את האוכל? אז לא, יש מין אגדה כזאת, הרבה מאוד פעמים לא, לרוב לא נמנעים מזה, אבל לפעמים אין ברירה, אתה עושה את זה. מה למשל? מה היה הדבר הקומופלש הכי גדול שאתה השתמשת? כך נדבר על זה. בגלידות דווקא. בגלידות דווקא. המון פעמים גלידה עושים לא מגלידה. אלא הדרך הפשוטה ביותר לעשות את זה מפירה, תפוחי אדמה פשוט, עם גבינה, מכניסים לתוך זה צבע מאכל כדי להתאים את הצבע ואז זה נראה מרקם של גלידה, אבל זה עומד שעות ולא נמס. בדיוק,
או שעושים את זה מבצק סוכר, RFM נדמה לי שזה נקרא, גם, וזה נשאר ממש כמו יציקת גבס, זה פשוט, אחרי שזה מתייבש, זה נשאר כמו יציקת גבס. הנה כאן הפלפלון הזה שבאמת... המנה הזאת היא באמת מנה מדהימה, עם רוטב וזעפרן של דג ופלפלים, ופה באמת צורת ההגשה, ודג, אז כמובן קצת אוקיינוס ברקע. תגיד, שאתה מצלם את הצילומים האלה, אתה בעצמך מתאפק מלטרוף את המוצגים שלך? תראי, אני די מתאפק האמת, רואים עליי. כן, ואח הקיצה, זה כל כך מגרד. אבל בהחלט הרבה מאוד אנשים על הסט, לא, ואז אני נוסף פעם, שלא יוכלו את הדוגמנים. את הדוגמנים! את הדוגמנים. טרפו לו את הדוגמנים. נכון. זאת מנה נפלאה, זאת מנה נפלאה גם כן לספר בישול, קרפצ'יו טונה, עם קצת בצל ירוק למעלה בצל ירוק שהיה בטח מושרה במים, שיהיה ככה קריספי וסלסלה כזה. כן, והמנה כולה היא קטלטנה, היא משהו כזה בערך. כל האור אתה שמת מאחורי כן, אני שמתי הרבה מאוד אור מאחורנית, נכון, נכון, ממש ראית את זה יפה מאוד, כן. איזה, לא, אני יכולה להבחן שזה מדהים. כן, כן. ומשהו, ומה זה הכלים הקטנטנים האלה? אוקיי, אז הבאתי ככה כלי ניתוח קצת, משום ש... האמת היא שהבאתי כמה דברים ככה להראות לכם פחות איך עושים צילומי מזון. אז קודם כל יש פה איזשהו טריק נחמד שהבאתי. מה? וזה הדבר הזה, איפה המצלמה שמצלמת אותנו? הנה, כאן. כאן. בסדר, אוקיי. עכשיו, אני במתכוון הבאתי קערית שקופה. כדי שיראו את הצלוחית שנמצאת פה למטה, רואים, נכון? כן. יפה. עכשיו, המון פעמים אנחנו רוצים להושיב משהו בתוך הקערית קצת יותר גבוה. וזה נותן הגבהה בפנים. זהו, כי אם אתה תעשה עמוק, תצטרך עוד כמה לשים, וזה כבר לא יצא לך קומפוזיציה. בדיוק, ונורא קשה לייצב את הדברים, במיוחד בתוך קערות שהן עגולות, והדברים נופלים פנימה. נכון. עכשיו, זה, מאחר ואתה שם צלוחית שטוחה, אז הדברים יכולים לעמוד, פשוט לעמוד. כן, פשוט לעמוד. ואפשר להשתמש או בצלוחית או בנייר טואלט, המון פעמים. פשוט דוחסים המון נייר טואלט. ואם המנה רטובה, אז כמובן צריך לדחוס ולהרטיב את הנייר טואלט, כי אחרת זה ייפול גם כן. כן, יפה. הנה, איזה פטנטים, אנחנו כל הסודות. כן, כל הסודות. וכאן יש לך כאן את כל הפינצטות כן, אז יש המון פינצטות, משום שכמו שאמרתי, הצילום מזון המון פעמים דומה מאוד לניתוח כירורגי. משום שהרבה מאוד פעמים אתה צריך להזיז איזה גרגיר פלפל אחד מצד לצד. כדי שהוא יעמוד לך במקום שבדיוק אתה יעמוד בדיוק במקום שהוא... מה שנקרא קומפוזיציה מושלמת. נכון. עכשיו, לפעמים אנחנו רוצים להזיז איזה משהו שתקוע פה מאחורנית בסט, ואני לא רואה אותו. אז אתה לוקח? אני לוקח בעצם מראה כזאת של רופא שיניים, ואני רואה את מה שאני לא מסוגל לראות מהצד הזה. עכשיו, כל הרעיון הוא באמת להזיז דברים נורא בעדינות, כדי שלא לחרב את הסט, שלפעמים עובדים לך שעות רבות. וכאן אני רואה טפי, בשביל לטפטף גליצרין שזה ייראה טיפות מים, או מה? כן, בדיוק כך. באמת? כן. סתם אמרתי. אז אכן כך, הרבה מאוד פעמים, בצילומים שאנחנו מכירים, של משקאות קלים או בירה, לוקחים ומניחים טיפות גליצרין. אני אראה טיפה אחת או שתיים, כן. איך זה נראה? כן, יש עכשיו איזה צילום פרסומת של גבר שיש לו דמעה, אבל כל כך רואים שהיא מגליצרין, שחבל לך על הזמן. גליצרין זה אחת השיטות שאפשר לעשות את זה, אני יודע אם המצלמה רואה את זה. כן. עכשיו, אפשר לכוון את גודל הטיפות, כמובן שאם נשים טיפה גדולה מדי, היא תיזל בסופו של דבר. כן. אבל אפשר לכוון את גודל הטיפות, וכמובן שכדאי... ואני רואה פה מברשת שיניים, ולמה משתמשים בזה? כן, מברשת שיניים, מברשת שיניים משתמשים בזה... להבריש ירקות ונקות. כן, כמו, אנחנו מכירים למשל בכרובית, יש המון פעמים את השחורים האלה, כן, הקטנטנים, במקום לחתוך את זה, כן, אז פשוט מברישים את זה, וזה לא מזיק לפרי, וזה לא כלום. יפה. מה זה מעניין? כן. תודה רבה, מה זה יכול לדבר עוד שעות על הנושא הזה? איזה מעניין, תודה רבה. תבוא שוב, תספר לנו עוד סודות.